ערב טוב, אתם איתנו כאן בשעה השנייה של בבא בדרכים, ונעבור לכמה עדכוני תנועה. כביש 4 פקוק בשל ריבוי מכוניות שנוסעות לאט. בכיוון השני עמוס בשל סקרנים. איתנו על הקו נמצא שימי עם הבדיחה שלו. שימי? ערב טוב, רפי! אני לא רפי, אבל בסדר גמור, בוא נתקדם. שימי, ספר לנו את הבדיחה שלך. שומע רפי, אתמול אני הולך ככה עם אשתי ברגוע בשנקין, הולכים, אתה יודע, הליכה כזאת ש... הליכה, קיצר. פתאום אני עוצר מונית, אני שואל אותו, תגיד, כמה זה לרוטשילד? מה אומר לי? מה אומר לך? אומר לי 20! וואלה, אמרתי לו, רגע, ואם אני נוסע עם אשתי? מה אומר לי? מה אומר לך? אומר לי גם 20! וואלה, אמרתי לה באותו רגע, תאמיני לי, תמיד ידעתי, את לא שווה כלום! ולא רק את לא שווה, גם אמא שלך לא שווה, והאם... אנחנו נעצור כאן, תודה רבה לך שימי, אנחנו נמשיך בשבוע הבא, היא בבא בדרכים, תודה לכם.